אין דבר כזה פגישה אחת והעסק מתחיל לעבוד נכון. למה אני צריך בכלל תהליך של ליווי? מה מבטיח לי שהוא בכלל יצליח? אני מבטיח לך שאם אתה והעסק תהיו מחויבים לתהליך ב-100% ותטפלו בכל הליקויים שאיתרנו וכתבנו כמסקנות מדוח הפיתוח העסקי שתקבל מאיתנו בסוף הפגישה, תצליח ותצליח בענק. לגבי שאלתך למה צריך ליווי שלי ולא פגישה אחת, תהליך הליווי שלי הינו תהליך משנה חיים, הן מבחינת הכלים האישיים והידע שמקבל בעל העסק והן מבחינת ההתנהלות של העסק והחברה אותה אנחנו מלווים. פגישה אחת עם פסיכולוג לא תפתור לך את הבעיות שמפריעות לך ביום יום, אלא סתם תעלה לך כסף מיותר שעדיף שתחסוך. לעומת זאת, סדרת פגישות עם פסיכולוג יוכלו להבחן, להצביע ואף לפתור את שורש הבעיה ולתקנה. כך גם אנחנו פועלים. אנו פועלים בתקשורת מלאה לגבי כל מהלך לניהול העסק, בסנכרון מלא של כל תוכנית הייעול או העבודה שבעל העסק מקבל מאיתנו. אין דבר כזה פגישה אחת והעסק מתחיל לעבוד נכון. יש דרך, אנחנו צריכים לעבור את הדרך ביחד. כמו הדוגמה עם הפסיכולוג, אני ובעל העסק. התנאי הראשון, שיהיה מחויב לתהליך ב-100%, יסמוך עלינו, יגבה אותנו. תוך כמה חודשים כולנו נראה תוצאות. במיתוג, בניהול, בהתייעלות, וכמובן במחיר.